נפטרת ממנו? כן. תיארתי לעצמי שבגלל המכונה תדע שאני פה, ותשלח את ארמונד. אבל שמעתי עירייה. נכון. זרקתי אבן לשיחים, וארמונד נלחץ, אז הוא ירה. אם הוא לא ימצא כלום בשיחים, הוא יחזור. אל תדע. השארתי לו עקבות שירחיקו אותו מפה, ככה שלי ולך יש קצת זמן לבד. תן לי את הספר, דוד. עבדתי כל כך קשה בלגרום לדני להאמין שהיא המיועדת כדי שאתה תקנה בה ותרוץ למצוא את הספר בעצמך. אתה באמת חושב שאחרי כל זה אני פשוט אתן לך אותו? מה אתה רוצה לכתוב בו? סבלנות. ממש בקרוב אתה תדע. כולם ידעו. למה אתה עושה את זה? למה? כדי שכולם יראו שגם אני הכי יכול לבחור. אולי לא את מי הוא רוצה בקבוצה במחניים, אבל כן משהו פשוט מאוד כמו מי יחיה ומי ימות. התלבטתי כל כך הרבה פעמים מה יהיה הדבר הראשון שאני אכתוב בספר. ואז אתה פשוט באת ונתת לי את התשובה. היית צריך להשאיר אותי בכלא במקסיקו.